suite. אולי זה יום המזל שלך היום. דיברת אליי? את רואה פה עוד מישהי? יש אנשים שמדברים לעצמם. באתי לקנות פיצה, בסוף הביאו לי משפחתית. נו, אז מה הבעיה? אין לי משפחה, אז הזמנתי לבד. תהנה. את רוצה משולש? לא, תודה. חבל, יש לי פה מלא, אני לא אגמור את זה לבד. נראה לי שלא תהיה לך בעיה. חייך, נו, זה פיצה מצוינת. תביא את הספר, אני אשגיע לך עליו בזמן שאת אוכלת. טוב, אתה לא אוכל. מה אני אעשה? אני לא רוצה ללכלך את הספר. רגע. זה לא היה אמור להיות ככה. מה זאת אומרת? את לא היית אמורה לגמור את הפיצה. נכון, כי ניסיתי להיות מנומסת. לא רציתי שתחשוב שאני טורפת את כל האוכל. רגע, אנחנו גולשים פה למקום אחר. את קיקת הרעיון פשוט. מה אתה מגזים? אני לא מגזים, את מזלזלת. אני לא מזלזלת, אני רעבה. כל הרעיון הבא שאנחנו נשחזר את הפגישה הראשונה. נו, זה מה שאנחנו עושים. שרה אמרה לנו שאנחנו צריכים לשחזר את הפגישה הראשונה כדי שאולי נתחיל מההתחלה. טוב, זה מההתחלה היה נראה לי אידיוטי. אז למה הסכמת? לא יודעת, לא היה לי נעים ממנו, ניסיתי לזרום. אבל בשביל מה שאנחנו משלמים אנחנו צריכים לעשות מה שבא לנו. אנחנו הסכמנו שאנחנו מנסים. כן, זה מה שאנחנו עושים. אם את משנה את מה שקרה, זה לא שווה. אולי פחדתי שאם אני אשחזר את זה במדויק, אז נזרום אליי הביתה, לזה קיוויתי. אתה חי בסרט. בגלל שטויות כאלה, אני לא יכולה להמשיך. פעם את אהבת את זה. נכון. עכשיו כבר לא. ומה עם הניסיון שהבטחנו לסרה? ניסינו, לא לך. את פשוט לא רצית לתת איזה צ'אנס. נכון. טוב, אני יכולה עוד משולש?